ברכת שלום מאמרים, ובמאמר י' ז' בתפשין מ' ז' בשיעור מספר 2. למדנו על המחלוקת שאומר רבי יוחנן שעקום שעוסק בתורה חייב מיתה, שנאמר תורה ציווה לנו משה מורשה, לנו מורשה ולא להם. והגמרא הקשתה, רבי מאיר היה אומר מניין שאפילו עקום ועוסק בתורה הוא ככהן גדול, שנאמר אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. כהנים לווים וישראל לא נאמר אלא האדם, הלמד שאפילו עקום ועוסק בתורה הרי הוא ככהן גדול. זו הייתה המחלוקת. צריכים להבין אם כך את ההבדל שיש בין רבי יוחנן לרבי מאיר. רבי אלעזר שואל את רשב"י, אביו, למדנו שאסור ללמוד תורה לעקום, שכתוב שלא עשה חן לכל גוי. אבל יש לשאול שכתוב מגיד דבריו ליעקב, למה כתוב חוקיו ומשפטיו לישראל? לכאורה זה לשון כפול. והוא מסביר, כל מי שנימול ונרשם בשם הקדוש נותנים אותו בדברים הגלויים שבתורה. מדרגה גלויה היא מדרגת יעקב, מדרגה סתומה היא מדרגת ישראל. אז מי שנימול נותנים אותו בדברים הגלויים, זה נקרא מגיד דבריו ליעקב. אבל חוקיו ומשפטיו לישראל זה במדרגה עליונה יותר, שזה סודות התורה והדברים הנסתרים. את זה לא מגלים אלא למישהו במדרגה עליונה כראוי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אם כך, את סודות התורה אי אפשר לגלות לישראל פשוט אפילו, כל שכן להקום. כשמלמדים תינוקות דבר ראשון נותנים להם א' ב', וכדי להבין את כל הנ"ל אומר הרבה שצריך להבין את זה בפנימיות, דיינו בדרך העבודה. מי זה ישראל ומי זה עקום בעבודת האדם, דהיינו כאשר מסתכלים בגוף אחד ומעבר לזמן ומקום. אם כך יש להבחין באדם עצמו בחינת עקום שהוא יצר הרע, ובחינת ישראל שהוא יצר הטוב. מדוע נקרא יצר שמפתה את האדם לענג את עצמו ושתהיה לו הנאה מהחיים בשם רע? הרי הבורא יתברך ברא את הבריאה כדי להנות לנבריו, אז למה הוא נקרא רע? ידוע שיש שני מלאכים בעולם, מלך מלכי המלאכים ומלך זקן וכסיל, והם יכולים גם שתי רשויות, רשותו של הקדוש ברוך הוא ורשותו של האדם. כשאדם נולד הוא נולד עם יצר הרע, עם הרצון לקבל. ידוע שיצר הרע אינו אלא רצון לקבל שישנו באדם. מתחילת לידתו אין לו אלא מטרה אחת, להיות מאושר. לקבל תענוג. דהיינו איך לשמש כמלך זקן וכסיל. אבל השכל והדעת מחייבים שעיקר מה שנולדנו, כך לפעמים עולה במחשבה לכל אחד, הוא יודע, לא באתי לשמש רק את הרצון לקבל, אבל אדם שרוצה ללכת עם הרצון לקבל חזק, הוא מכניע את הדעת ואומר גם שההיגיון מראה
שלא כדאי לעבוד ולשמש כל חיי את הרצון לקבל, אלא כדאי לשמש את הקדוש ברוך הוא, אבל אני הולך למעלה מהדעת. זאת אומרת, הגוף אומר לו, עזוב את מה שקיבלת מפי ספרים, פי סופרים, כתוב בזוהר, בעל הסולם אומר, כתוב בתורה, משה רבנו אומר, הבעל שם טוב, עזוב. אלא כמו כן אתה, כמו אז כן אתה, אל תמרה את פי הרצון לקבל, אלא תעבוד אותו, את הרצון לקבל בלב ונפש. העיקר שאתה נהנה בעולם, תעשה לעצמך קצת קורת רוח. נמצא שבמצב זה, האדם משתחווה לרצון לקבל, כי זה מה שמכניע את הדעת, הנקרא השתחוויה. לכאן הגענו בשיעור הקודם. אנחנו קוראים בעמוד שין למד בטור א', וזה נקרא שהאדם עובד אל זר, כי הוא זר מהקדושה, וכן הוא נקרא אל נחר, כי הוא נוכרי מקדושה. זאת אומרת, אם אדם, גם אם הוא נולד יהודי, והוא עובד באופן הזה, אז הוא זר לקדושה. הוא נקרא כמו גוי, ואדם העובד אותו נקרא בשם נוכרי, או אקום. וזהו אל זר בגופו של אדם. כלומר, שאין אל זר נקרא שאדם עובד לדבר מחוץ לגופו, שחושבים שדווקא באופן כזה נקרא שהוא עובד עבודה זרה. אלא, בזה שהוא עובד ומשמש את גופו, הנקרא הרצון לקבל, נקרא שהוא עובד עבודה זרה. והאדם הזה נקרא נוכרי, או אקום, כך זה בגוף אחד. למה? מתורם שאין לו שום שייכות לקדושה. הוא לא משוייך לצד הזה שקיבלו על עצמם לעבוד את הבורא. במה מתבטאת הקדושה? קדוש נקרא הבורא. כמו שכתוב, קדושים תהיו, כי קדוש אני. פירוש, מה זה קדושים? מובדלים או פרושים. היות שהבורא הוא המשפיע, ובכדי שתהיה דבקות בו יתברך, ודבקות נקראת השוואה הצורה, שאם הבורא משפיע, גם אני צריך להיות משפיע. נמצא שאם אני רוצה להידבק בו, וכך אני מקבל קדושה, הסימן שאני צריך להיות משפיע. זה נקרא קדושים תהיו. אז מה זה גוי לפי זה? מה זה גוי או נוכרי? זה משובט ומשמש ומשתחווה לרצון לקבל. ועושה אותו לעצם. כלומר, שהוא אלוק שלו. ועצם תמיד גדול מהתקללות. אז הוא הופך את האלוקה, את הרצון לקבל לעצם. ורק אותו רוצה לעבוד בלב ונפש. וכל מה שהוא עושה, אפילו מעשה דה להשפיע, אין לו שום חשבון מעשה דה להשפיע, אלא כמה כיף לי לעשות את המעשה הזה. זה כיף להשפיע, זה מהנה אותי מאוד להשפיע, בגלל זה אני משפיע. או שתתמר לי, זה טובת הנאה, אם אני אשפיע היום, מחר ייתנו לי יותר, אז זה עדיין לרצון לקבל. ואדם שעובד כך אינו משיח דעתו וחושב כל העת מה אני עוד יכול לקבל מזה. והוא דבוק באמונה הזאת באופן חזק מאוד, בעבודה הזרה הזאת. באמונה כמה שאני צריך לעבוד, צריך לעבוד בשביל לשרת את הרצון לקבל. כמו שאמרנו קודם, אפילו שלעיתים עולה בדעתו, הרי ככה, אני רואה שזה מביא אותי לרקנות, אני מבין שיש בורא בעולם, אני מבין שיש אהבה וכלל, צריך לעבוד למען הבורא.
אז זה עולה לו לעתים בראש. אבל אין בידו כוח לבגוד באלוקיו. מי זה אלוקיו? יצרה, רצון לקבל. הוא לא יכול לבגוד ברצון לקבל שלו. שמיום היוולדו הוא עובד אותו. לכן נקרא זה אמונה. היות שעובד את הרצון לקבל שלו למעלה מהדעת. ואין שום שכל בעולם יכול לנתק ולהפריד אותו מדבקותו שדבוק בו מעט היוולדו. ולכן הוא נקרא זקן. הוא כסיל אמנם, אבל הוא מלך זקן וכסיל. זה נקרא עובד עבודה זרה. וישראל נקרא משהו ההפך מאל זר. היינו ישר כל. שפירושו שכל כוונתו היא שהכל יהיה ישר לאל. כלומר שכל מה שהוא חושב וחושק הוא להגיע ישר להיות דבוק בהשם. ולא רוצה לשמוע בקולו של הרצון לקבל. ואומר שהשם שנתנו לרצון לקבל שהוא יצר הרע מתאים לו. למה? משום שהוא גורם לו רע, הוא מרגיש והוא מקבל את זה כהחלטה. היצר הרע, הרדיפה אחרי רק מה שמהנה אותי זה רע, זה מזיק לי. זאת אומרת שככל שהוא משתדל למלא את רצונו של הרצון לקבל, והוא אומר אני מלא את הרצון לקבל כדי שהוא לא יפריע לי לעבוד את השם, אז אני אתן לו תענוג והוא לא יפריע לי יותר. הוא אומר, אני רואה שזה קורה ההפך. אני נותן לו תענוג, ואז נעשה להפך. הוא עוד יותר מפריע לי. מסביע או רעב. אני מנסה להסביע את הרצון לקבל, והוא נהיה עוד יותר רעב ועוד יותר דורש ממני. והמחשבה היא, אולי ניתן לו מה שהוא מבקש ממני, ואז הוא יעזוב אותי. אז אם נתת לו מעט כשיעור מים אחרונים על קצה האצבעות, אז יכול להיות שיעזוב אותך, יש שיטה כזאת. אבל אם אתה נותן לו הרבה, ולפעמים אפילו מעבר למה שמותר, אפילו אתה עובר על הלכה, כדי לתת לו קצת מה שהוא רוצה, אתה פוגם אחר כך. ואתה הוא רואה איך צדקו חז"ל במה שאמרו, תב לביש לא תעביד. טוב של הרע לא תעשה, לא תעבוד. אל תעשה לו טוב. טוב לרע אל תעשה. תב לביש לא תעביד. וכמו כן אצלנו, שלומדים שהכל באדם אחד יהיה הפירוש, שאסור לעשות טובות לרצון לקבל, שהוא היצר הרע. למה? סיבת שמכל טוב שאדם עושה לו, יש לו אחר כך כוח להרע לו. שמה אתה מגדל אותו? זה כמו שנתת נשק לאויבים שלך. אל תיתן אויבים לאויבים. והוא נקרא, היצר הרע משלם רעה תחת הטובה. והם כמו בית טיפות מים, כלומר, באותו שיעור שהוא משמש אותו, באותו שיעור יש לו כוח לעשות רעות. אז אם ככה בוא נמחוק אותו, וזה הכל. אבל גם אי אפשר למחוק אותו, הבורא ברא אותו. זאת אומרת שהוא לא בעצם רע. אלא למה הוא רע? כי הוא רוצה להשתלט על הרצון להשפיע. הוא לא רוצה לשמש את הרצון להשפיע, הוא רוצה להשתלט עליו. על האדם לזכור תמיד את מטרת הבריאה שהיא, מה היא? להיטיב לנבריו, מצוין.
ולהאמין שהבורא בידו לתת טוב ועונג בלי די. כמו שנאמר במלאכי, פרק ג' פסוק י', ובחנוני נא בזאת, אמר השם צבקות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכה עד בלי די. אומר, תבחנו אותי, אני יש לי, יש לבורא יתברך הגבלה, הקצבה, יש משהו שהוא לא יכול לעשות. והסיבה, מדוע אין האדם מרגיש את הטוב והעונג? מה שהבורא רוצה לתת, ידוע. מה הסיבה? שינוי צורה. שיש בין הבורא, שהוא המשפיע, לבין המקבל. כי שינוי צורה, גורם לבושה. בית קבלת הטוב והעונג, ובכדי שלא יהיה לחם ביזיון, נעמד הכיסופה. נעשה תיקון המכונה צמצום. שמה אומר, עושה הצמצום? הוא מקבע את זה כחוק, שאסור לקבל בעל מנת לקבל. אלא כל הקבלה צריכה להיות בעל מנת להשפיע. וזה נקרא השתוות הצורה, לא החומר, אתה לא אמור להיות משפיע, זאת אומרת, אמור להיות עם צורה של השפעה. כמו שכתוב במסכת שבת, בקוף למד ג' עמוד ב', מהו? רחום, אף אתה רחום. שפורשו, כמו שהבורא הוא משפיע, ככה גם אתה תהיה משפיע. ישאל אדם, הרי כתוב גם על הבורא יתברך, ואיחר אף השם בהם, אז יש לבורא חרון אף, אז גם אני אהיה עם חרון אף, אני רוצה להיות דומה לבורא. מהו? ואיחר, אף אני ואיחר. אלא שיש המשכה ישרה ויש המשכה בלתי ישרה מתכונותיו של הבורא. כל התכונות שאתה רואה אותן כשליליות הן המשכה בלתי ישרה מהבורא. והמשכה ישרה מהבורא זה תכונות המשפיע שבו. כי זה מבחינתנו הבורא. לכן גם האדם צריך להשתדל להגיע למדרגה הזו, שלא ירצה עבור עצמו שום דבר, אלא כל מחשבתו ורצונו, יהיו אך ורק להשפיע נחת רוח ליוצרו. ואז הוא מקבל כלים. שראויים להכיל את אותו שפע שהבורא רוצה לתת לו. ובאופן כללי השפע מתחלק לבחינות הנקראות נוען חי. ולפעמים נקראות דלת בחינות חיה, נשמה, רוח ונפש. לפעמים הן נקראות רק נרן, נפש, רוח, נשמה. לעתים סתם מכונה השפע בשם נשמה. והמקבל את הנשמה נקרא גוף. אבל אין הם שמות קבועים, אלא הכל לפי העניין. נשמה זה שם כללי, נרן זה רק בצמצום בית, שעדיין לא מקבלים חיה ביחידה. כשמדברים רק על חיה, אז מדברים מבחינת השבת. כשמדברים על יחידה, מדברים כבר על גמר תיקון, שמקבלים את זה בעני המשותף של כלל האנושות. או של כלל המדרגה. בכל אופן זה לא משנה, אלא תמיד מדובר על כך שהאדם מקבל הערה, מקבל את בחינת נרן חי, שזה האור המלובש בכלי. והמור יוצא. מי הוא המפריע לקבל את הטוב והעונג הנ"ל? הלא הוא רק הרצון לקבל, שום מפריע. וזה שלא נותן לנו לצאת מתחת שליטתו, שנקרא קבלה, מקבל בעלמנת לקבל. והרי זה שזה אי השוואת הצורה, גורמת לכך שלא נקבל את השפע. אז
זאת אומרת, זה שאני לא מאושר, זה רק בגלל שאני שואף באופן מתמיד לאושר הזה, שהוא הרצון לקבל. אבל זו שאיפה לא נכונה. אתה שואף לאושר, תהיה משפיע. ולא בשביל להיות מאושר. והנה, כל עניין הצמצום שהיה, היה כדי לתקן את הכלים שיהיו בעל מנת להשפיע, וזה הפך להיות חוק. כמו שכתוב בחלק ב' בתלמוד 10 ספירות באות ב' באור פנימי, שרצון בעליון הוא חוק מחויב בתחתון, כתוב קצת בשפה שונה, אבל זה המובן שם. רצון בעליון הוא חוק מחויב בתחתון. זאת אומרת, מה שהיה רצון של יתר דבקות בעליון, חייב. אין אפשרות לקבל את האור, לא לפי החוק הזה. על ידי הדבקות והבורא, האדם נקרא חי, משום שהוא דבוק בחיי החיים. אולם על ידי המקבל שבו, הוא נפרד מחיי החיים. ומשום זה, אמרו רבותינו ז"ל, רשעים בחייהם נקראים מתים. אם כן, מובן מאליו, מי הוא המפריע שלא ייתנו לנו את החיים? זהו רק המקבל שבנו. וזה יש לקבוע על ידי חשבון הנמצא. שכל הצרות והרעות שאנו סובלים, הוא הגורם. על כן, מובן מאליו שמתאים לו השם, יצר הרע, משום שהוא גורם כל הרעות שיש. לכן ממנו צריך להיזהר ולהתרחק. בבקשה. אם אפשר שתי שאלות, הרב. בבקשה. שאלה ראשונה, איך קשור מים אחרונים? מה שהרב אמר, מה שהבנתי מהרב, לתת קצת לרצון לקבל, לזה שכתוב שהאדם צריך להשתדל להגיע לדרגה הזו, שלא ירצה עבור עצמו שום דבר. ההכרח לא יגונה ולא ישובח. ואומר שכדי להשקיט את יצר רץ, נותנים לו קצת שיתעסק בו, כמו שנותנים לכלב להתעסק בעצם, כדי שאנחנו נוכל לשבת לארוחה כראוי. אז לכאורה, אם נותנים לו קצת, אז הוא יוצא עוד. וזה נותן לו כוח. מצד שני, אני גם לא רוצה שימות לגמרי. לא רוצה לתת כוח לכלב שיתקוף אותי, אבל אני רוצה לתת לו קצת שיוכל לחיות ולעשות את עבודתו. בכל זאת יש תפקיד הרצון לקבל. הוא צריך לשמש את ההשפעה. לכן צריך לתת לו, אבל לא שיעלה על האמונה שלי שאני רוצה להשפיע. עוד שאלה, אם אפשר, לגבי זה שהרבש מציג כאן איזושהי מטרה סופית ועל העבודה בדרך. איך נכון להתייחס למטרה הזאת כשנמצאים בדרך ורואים שלא כל כך פשוט להיות בכולי השפעה? כל שבוע יש שבת. עושים את כל הפעולות הנצרכות, גם אם משיגים מפעם לפעם. הרגשה שאתה אוהב את הכלל, אתה אוהב את היחד, אתה פועל למען הכלל, אתה עושה תורה מקיים תורה ומצוות, מכין את עצמך לקראת הדברים היותר נעלים של הנפש, אז אתה מתקדם. כמו שמתקדמים משבת לשבת. וכל פעם שאתה עושה כזאת פעולה, התקדמת. כמו שאתה צריך למלא בריכה. ואתה צריך למלא אותה עם צינור. אתה שם את הצינור, אתה אומר, הבריכה לא מתמלאת. נכון, אתה עוד לא יכול לשחות בבריכה. היא צריכה להגיע לאיזשהו מינימום כדי שתוכל לקפוץ לשם ראש, אחרת תשבור את הראש. אבל אתה מסתכל מפעם לפעם, לפחות הרגליים קצת משתכשכות במים, אתה מבין שכבר התחלת לעשות את העבודה. האם פעם היה לך איזשהם מרגשים שקצת יצאת מעצמך והרגשת אהבה ורצית את הכלל ולא רק את עצמך? כן, הרב. אז השתכשכת קצת ברגליך, אולי בציפורניך, במים. תמשיך למלא. עד כאן היום, תודה רבה.